עוד העלאה שישית ברצף של הריבית הבסיסית במשק. בנק ישראל העלה היום בפעם השביעית ברציפות את הריבית לרמה הגבוהה ביותר מאז 2008. דווקא לעליות הריבית שמנפחות את החובות של משקי הבית בישראל יש תופעת לוואי נוספת, מבורכת במקרה הזה. מסתבר שבכל פעם שהריבית עולה גם מספר האנשים שמחליטים להיגמל מסיגריות. מפה כי נמאס לו לשרוף כסף על הסיגריות במקום לקחת את הכסף הזה ולצאת את הילד. מבדיקה שערכנו בכמה מכוני גמילה עולה הנתון המעניין הזה. בכל פעם שהריבית עלתה בחודשים האחרונים, עלה בעשרות אחוזים גם מספר הנרשמים והנרשמות לתוכניות הגמילה מסיגריות. פתאום שיש את הנושא הכלכלי ויש טריגר כלכלי, אנחנו רואים בערך עלייה של 20% פתאום בפניות, ואנשים מתחילים לחשב את הכסף. כן, על חשמל ומזון אי אפשר להפסיק לשלם, אבל יש מי שהחליטו לוותר על הסיגריה שהיא גם מזיקה וגם יקרה. אדם מעשן מוציא בממוצע לא פחות מ100 שקלים בחודש על סיגריות. עשיתי חשבון פשוט, 50 כפול 30 יצא לי 1,500 שקל בחודש. עשיתי כפול 12 חודשים, זה יצא 18,000 בשנה. עשיתי כפול 10 שנים, יצאתי ל180,000 שקל ב10 שנים. אני מעשנת כ4, עשיתי כפול 4, הגעתי ל720,000 שקל. אני רוצה להפסיק, זה מסריח, זה יקר, מיותר, מקווה שאני אצליח. לא מתבייש להגיד שאני חיה מהקצבה, זה עושה לי חור בכיס. ברגע שיש עליית מחירים, והיא ספציפית על אחת כמה וכמה, אז אנחנו אומרים, אוקיי, הגיע הזמן לשלב טוב עם יעיל, ואולי להיפטר מהרגל הזה. צריך לומר, למרות התקוות הגדולות, ההתנפלות על מכוני הגמילה מסיגריות מסתיימת כמעט תמיד באכזבה, ורוב תהליכי הגמילה נפסקים לאחר זמן קצר. הדרך שבה אנחנו מתנהלים רוב הזמן היא הדרך האוטומטית, וברגע שהמחירים עולים, יש לנו מין אימפולס כזה של, אוקיי, אנחנו חייבים לעשות פה איזשהו שינוי, ואנחנו הולכים למכון גמילה. אני רואה את זה שוב ושוב קורה. אז זה תמיד איזושהי קפיצה, ואז הזיכרון של האנשים איכשהו עוזב את זה, לא רוצים לחשוב על זה, מדחיקים את זה, וממשיכים כרגיל. במקרה של שרה, אסנת ורבקה, שכל אחת מהן נשנה במשך עשרות שנים, התקווה היא שהפעם הגמילה תחזיק מעמד, והן לא יחזרו לבזבז את כספן ולפגוע בבריאותן.